היום הזה חזרנו ואנחנו עם סיפורה מדהים של יעל. יעל, שלום לך. שלום. מה שלומך? ברוך השם, מצוין. כן, מצוין את אומרת. כמה זמן עבר מאז שנגמר הסיוט וחזרת הביתה, יעל? חודש ושבועיים, פחות או יותר. ואיך נראים הימים האלה אחרי 20 שנה ביישוב ערבי, נכון? 20 שנה. כמעט 20 שנה, בין 17 ל-18, משהו כזה. אבל זה לא משנה, זה אותו דבר. זה אושר אחד גדול, זה לחיות את החופש. חופש. ממש ככה. בכל זאת, כמעט 20 שנה, חתיכת חיים, מתי מגיע הרגע הזה שבו את אומרת לעצמך, מספיק, אני צריכה לצאת מכאן, אי אפשר יותר לחיות ככה. אוקיי. כל הזמן חשבתי על זה, כל הזמן רציתי את זה, אבל יש פחד, יש פחדים. זה, אי אפשר לקום ולעשות את זה, גם בגלל הילדים, גם בגלל הכל. אבל צריך ש... קרה לי משהו, קרה לי... אמא שלי נפטרה ולא הייתי בהלוויה וזה... מפה התעוררתי. פה התעוררתי והתחלתי להבין איפה אני נמצאת. הכל התבהר לי. פשוט צריך שיקרה משהו בשביל להבין. לי בכל אופן. ספרי לנו קצת על החיים שם. אמרת קודם שחיית בסוג של פחד, תקופה מאוד מאוד ארוכה למעשה. כל הזמן הוא פחד. כל הזמן בפחד. אבל זה פחד כאילו של... לא יודעת למה... כאילו לא יודעת לאן זה יוביל, לא יודעת מה. אבל פחד של... פחד גם על הילדים, גם עליי. לא אימו עליי, אף פעם. אבל בכל זאת, לחיות בכפר ערבי זה מפחיד. מפחיד קצת. וכשאת חושבת על אותה יעל מלפני 20 שנה, בחורה צעירה, יהודייה, שמתאהבת בצעיר ערבי, מה מביא אותה אז לקחת את החיים שלה ולחיות חיים של מישהי אחרת ביישוב ערבי במשך תקופה כל כך ארוכה? היו לי חיים לא קלים לפני כן, חיים קשים, מאוד קשה. לא גרתי בבית אחד, פעם אצל הסבתא, פעם אצל האמא, פעם בפנימיה. חייתי לא טוב. לא מצאתי את עצמי. הייתי במצב קשה, נפשית. ואז הכרתי אותו. וזה... בלי שהוא ישפוט אותי, בלי כלום. אהב אותי, אהבתי. וזהו, בלי לחשוב, בלי להסתכל אחורה. המשכתי הלאה. התקדמתי איתו. ואז מגיע הרגע הזה, לפני קצת יותר מחודש, שמה את אוספת את הילדים, יוצרת קשר עם ארגון יד לאחים עוד קודם לכן, ומגיע היום הדרמטי הזה שבו את צריכה פשוט לברוח. תחזירי אותנו אל היום הזה. וואו. זה היום הכי מאושר בחיים שלי, אני חושבת. כאילו זה היום שאני אומרת שנולדנו מחדש, אני ו... שלושת הילדים שלי. ממש נולדנו מחדש. זה יום שחיכיתי לו בהתרגשות שאין לתאר. כאילו, מצד שני, פחדתי ודאגתי לשני הילדים שאני משאירה מאחורה. ילד בן 20 וילד בן 15. כי אין לי ברירה אחרת, אני חייבת להמשיך. ואולי בעזרת השם הם יתעוררו ויבואו, יבינו מי הם, מה הם. אני והילדים שלי חיים באושר, נהנים מכל רגע. טוב לנו. יעל, מה את רוצה לומר לצעירות? אנחנו יודעים שיש לצערנו לא מעט צעירות יהודיות שנסיבות החיים הביאו אותן למקרים דומים. מה את רוצה לומר להן מהניסיון הכואב שלך? שאם את מרגישה שאת צריכה לעזוב, תעשי את זה, אבל תעשי את זה בדרך הנכונה. את קודם כל צריכה להיות שלמה עם עצמך ב-100% בשביל לצאת מדבר כזה. כי אם את סובלת, כי כל אחת סובלת. אם זה לא ממכות, אם זה לא מהשפלות, ואם זה לא
לא יודעת מה, אז את סובלת בגלל שהנפש שלך לא נמצאת במקום הנכון. כן. זה אי אפשר בלי שבתות ואי אפשר בלי חגים, ואי אפשר בכלל בלי להיות רגע אחד יהודי או להיות במקום יהודי. אי אפשר לחיות בלי זה. אי אפשר. אני אומרת לבנות האלה שיש את יד לאחים ו... והם יפתחו לכם את הדרך פשוט ככה, כמו שלי. אני כל יום נהנית מכל רגע, מכל שנייה, מכל דבר שאני עושה. והלוואי ויכלתי להתראיין בלי לטשטש את הכל. כן. בכיף. יעל, אנחנו רוצים להודות לך מאוד על השיחה הזאת, ולאחל לך ולילדים חיים מאושרים מכאן והלאה. תודה. תודה רבה.